הבא שלנו, פסטיבל המוזיקה הבינלאומי שנערך אתמול בחוות רונית, כמעט והסתיים באסון. מאות מבלים המתינו בכניסה לאירוע, כששער הכניסה נותר סגור גם כשנוצרו עומסים כבדים מאוד. בשלב מסוים, מבלים פרצו את הגדרות ורמסו מבלים אחרים שחלקם גם נפצעו. איתנו נופר בדש, בליינית שהייתה במקום. שלום. שלום. תכף נראה שוב את התמונות מאותו אירוע. אנחנו רואים כרגע השערים פתוחים, אבל אנחנו רואים עכשיו בליינים נדחקים פנימה על הגדרות. את יכולה לספר לנו מה אנחנו רואים, מה היה שם? באמת הכניסה הייתה סגורה הרבה מאוד זמן, נוצר איזשהו לחץ מחוץ לכניסה הראשית, בעצם שער מאוד מאוד גדול שעמדו מאחוריו מאבטחים. עמדנו שם בערך שעה, ברגע שפתחו את השערים היה כזה עומס בחוץ, אנשים פשוט התחילו לדחוף אחד את השני ולנסות להיכנס פנימה, עד שהגענו למצב שאנחנו בעצם נופלים אחד על השני. אני נפלתי על בן אדם שהיה לפניי, ועליי נפלו עוד אנשים, דרכו עליי, דרכו על חברות שלי, ובעצם שוטרים היו צריכים למשוך אותי החוצה מהמון כדי שאני לא אמחץ. רגע, אולי תוכלי להסביר לנו אבל איך זה קרה? זה קורה בערך בשעה 5-6 בערב הסיטואציה הזאת, כשבשתיים הפסטיבל כבר נפתח, כלומר היו מבלים בפנים בתוך מתחם האירוע. כן, היו הרבה מאוד מבלים כבר בפנים, המסיבה התחילה בשתיים, אני הגעתי בכלל בשש. בשש היה לחץ, אבל גם לא מאוד גדול. ככל שהזמן עבר והכניסה נשארה סגורה, נהיה יותר ויותר לחץ ויותר ויותר אנשים הגיעו. הכניסה הייתה סגורה כי כבר היה עומס בתוך האירוע עצמו, אם אני מבין נכון. כן, אני לא יודעת אם תכננו או לא תכננו לכמות הזאת של האנשים, אבל פשוט לא היה את האופציה להיכנס, סגרו את הכניסות לגמרי, ופשוט היינו המון המון אנשים בחוץ, וברגע שפתחו את הכניסות, אף אחד לא ראה בעיניים, פשוט כולם דחפו, אני אפילו לא עמדתי בתור, ואיכשהו נכנסתי לתוך הבלגן הזה, ויצאנו מזועזעות, ממש. קודם כל, העיקר שיצאתם בריאות ושלמות, ובכל זאת אני מנסה להבין משהו, כי שמעתי שתי גרסאות ללמה נוצר הדוחק הזה. אחת שאנשים פחדו שלא יכניסו אותם, אז הם התחילו לדחוף כי הם רצו מאוד להיכנס פנימה. וגרסה שנייה שאנשים כבר התחילו להרגיש את הצפיפות ולכן פשוט דחפו פנימה. אני חושבת שזה שניהם ביחד. גם עמדנו בחוץ הרבה מאוד זמן, בשיא החום. אנחנו צפופים אחד עם השני, זה מאוד קשה שיש כל כך הרבה אנשים בחום הזה. אז גם אנשים נורא רצו להיכנס כבר, כי מאבדים סבלנות, גם היה חם, גם היה צפוף, וגם כי פשוט כל פעם סגרו את הכניסה מחדש, אז אנשים פחדו שהם לא ייכנסו, ופשוט דחפו פנימה. אז היה, בתכל'ס זה כבר הפך להיות אני רומס או נרמס. והאירוע הזה, ובינתיים, גם כשזה קרה, האירוע נמשך כרגיל, נכון? כן, האירוע בפנים היה, אנשים רקדו, היו המון המון אנשים בפנים, וגם לא עצרו את המסיבה אחרי שזה קרה, אנשים המשיכו להיכנס, גם אלה שנפלו, יש חלק שנכנסו, חלק שהלכו, הרבה היו מזועזעים. הציעו לפצות אתכם על מה שקרה שם, על עוגמת הנפש, על הטראומה שחוויתם? לא דיברו איתנו, אנחנו פנינו להפקה וביקשנו את הכסף שלנו חזרה. היום הודיעו לנו שמחזירים לנו אותו וביטלו לנו את הכרטיסים. בסופו של דבר זה לא מפצה על עוגמת הנפש, אבל זה חצי נחמה. טוב, נופר, העיקר שאת בריאה ושלמה. תודה רבה ששוחחת איתנו, ונקווה שבפסטיבל הבא רק תחגגי ולא תצטרכי להתמודד עם סיטואציות מסוכנות כאלה. הלוואי, תודה רבה.